אנחנו מביאים פה מוצרים שהם לא הכירו. תתחיל להפציץ, בדיבור. I'm coming for you, David! ומה זה קורה? טוב, יש השקעה ראשונה. I'm betting my life. Education for the Y generation. פאקינג אין כסף. אנחנו עובדים על רגע. זה הסטארט-אפ שלי. אני הולכת עליו. לא היית עכשיו חודש, הדברים התנהלו יותר חלק. אני חיים בחודש ובחודש על האפס. סיליקון ואדי, סטארט-אפ מקורי בארבעה חלקים, מ-27 בפברואר, ב-YES דוקו וב-YES VOD. תגיד, אנחנו דפוקים? בגיל 50 מי יסתכל עלינו? מי יתן לנו עבודה?